משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה, תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל כמה רעשים הופכים כבר למקצר. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, דברים קורים תמיד. I would like to invite the conductor of our orchestra, maestro, professor, משה קביר. Everyone in Israel should say תודה רבה, and especially בר אילן. ניסים קורים, הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה בריא? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב. מרגשים ונרעשים מהמעמד ומהכבוד שנפל בחלקי. כיוון שבר אילן כיבדו אותי, רציתי להשיב להם כבוד והוקרה. גם על הכבוד, גם על ההכרה הציבורית, על ההוקרה. שזה אני מודל לאוניברסיטת בר אילן מכל הלב. משהו חדש מתחיל אצלי. I feel so humbled that I could be part of the group that got this award. You have the feeling you are in a community, a global community. So it's rewarding on one hand, an honor, and I'm very happy to be here. So I'm very honored to join this, the family of this great university. For me, that's more substantial than just receiving an honorary degree. Bar Ilan University is proud to confer the degree of Dr. Honoris Causa upon Mr. Michael Mick Lawrence Davis. Mar Shlomo Bar Shavit. גברת מלכה פיוטרקובסקי. מיסטר מרק גולד. שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. הרב הסופר חיים סבתו. Mrs. Angelica Berry. מר שלמה ינאי. בשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד על רגליו. עוד לא